תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. הסיפור שלו סופר על תולדותיה של ממלכת יהודה, פרק ראשון. היסטוריה, היסטוריוגרפיה והטקסט המקראי. משמעותו של המונח היסטוריה ביוונית היא תיעוד או חקירה. לאחר שההיסטוריון היווני הרודוטוס קרא כך לספר שכתב על מלחמות יוון ופרס, התקבלה המשמעות של מונח זה לצורך תיאור של אירועים, תהליכים ותקופות, אשר מבוססים על מחקר של מקורות קדומים. כך נוצרה ההבחנה בין היסטוריה, בלעז היסטורי, לבין סיפור, בלעז סטורי, שגם הוא מתאר אירועים, תהליכים ותקופות, אבל לא בהכרח כאלה שמבוססים על חקירה ועל תיעוד. המחקר ההיסטורי עוסק בחקר העבר על בסיס תעודות כתובות. הנתונים שאוסף ההיסטוריון הם בראש ובראשונה נתונים כתובים, כמו מכתבים ותעודות, וכן הם גם כוללים מקורות אחרים, כמו מקורות שבעל פה, כולל רעיונות ותיעוד מוקלט ומצולם, ואפילו תיעוד ממקורות שאינם כתובים, כמו מפות ותיעוד תמונתי או קולנועי, וניתוח המשמעות ההיסטורית שעולה מכל אלה. היסטוריונים של העת העתיקה מתבססים בשחזורים ההיסטוריים שלהם גם על ממצאים ארכיאולוגיים, ומנסים לדלות מהם את המשמעות ההיסטורית. לכל זה נוספים כחלק מהותי מהמחקר ההיסטורי גם התיאורים של ההיסטוריונים הקדומים ששחזרו ותיארו תקופות ואירועים שונים. רוב ההיסטוריונים עוסקים בשחזור ובניתוח של רצף של מאורעות מתועדים שיש להם הקשר משותף, לרוב על ציר זמן נתון. שכן הם צריכים לדעת ולהבין את השפות השונות, לדעת לקרוא את המקורות שעליהם מתבססים, וגם להכיר את המקומות הגיאוגרפיים השונים ואת רצף האירועים שסובבים את התקופה שבה הם עוסקים. לכן, למרבית ההיסטוריונים יש התמחות בתקופה מסוימת או באזור גיאוגרפי מוגדר. ברור מכאן מדוע המחקר ההיסטורי עוסק בתרבויות שבהן היו מערכות של כתב, והן השאירו ממצאים כתובים שבהם יכול ההיסטוריון לעסוק. זה ההבדל הבסיסי בין המחקר ההיסטורי לבין המחקר הפרהיסטורי, שעוסק בתקופות שלפני המצאת הכתב. כמובן שההגדרה הזו היא הגדרה כוללנית מאוד, שכן המחקר ההיסטורי פיתח כלים מגוונים, שגם אינם מבוססים בהכרח על טקסטים כתובים, גם כדי לחקור חברות שבהן אין כתב, וגם כדי לחקור תקופות שמהן או עליהן אין מקורות כתובים, וגם כדי לחקור תקופות קדומות בכלים היסטוריים. בכל מחקר היסטורי אבל הבסיס הוא העיסוק במקורות של המחקר וההבחנה בין המקורות לבין הפרשנות שלהם. היסטוריונים מבחינים בין מקורות ראשוניים שהם מקורות מזמן התרחשותם של האירועים, לבין מקורות משניים שהם מקורות שמתייחסים או מתארים את האירועים הקדומים מכלי שני, בדרך כלל בהתבוססות על מקורות ראשוניים. כמובן שארגון המקורות הזמן שלהם, היחס ביניהם, הסדר שלהם, מידת המהימנות שלהם, וכל הדברים האלה, הם השלב הראשון בכל מחקר היסטורי, וגם הביקורת הראשונה שיש להפנות כלפי עבודתו של ההיסטוריון. האם ההיסטוריון מצא את כל המקורות? האם הוא ערך אותם בסדר הנכון? האם הוא מיצה את המידע מכל המקורות שעמדו לרשותו? האם הוא אימת בין מקורות בעייתיים ופתר בעיות וסתירות שיש ביניהם? האם כל המקורות מהימנים באותו אופן? האם ניתן להתבסס על כולם באותה צורה? רק אחר כך, בשלב השני, יבוא השחזור והתיאור של רצף האירועים והסדר ההיסטורי שלהם, שאמור להיות שחזור אובייקטיבי, כזה שמבוסס על פרשנות המקורות, ככה שרק בשלב הבא, בשלב השלישי, תבוא הפרשנות, יבוא ההסבר, תבוא המחשבה ויבוא המחקר על הסיבתיות. למה הדברים קרו כפי שקרו? מה הוביל את מהלך האירועים, מי הגורמים שהשפיעו על האירועים הללו, מה המשמעות של הדברים ואיך הם השפיעו על המשך הדרך. כאן תבוא תמיד הסכנה של האנכרוניזם. שאני חושב שבשנים האחרונות הפכה קשה ובולטת עוד יותר מבעבר, עם הנטייה לשפוט בכלים של היום את האירועים ואת האנשים שפעלו בעבר. פעמים רבות מתוך נקודות מבט קולוניאליסטיות, פוסט קולוניאליסטיות, פמיניסטיות, במקרים רבים בלי להבין, או מתוך התעלמות מכוונת מהמציאות הקדומה, מעולם הערכים של הימים הרחוקים ההם. ובחלק מהמקרים אפילו לא כל כך רחוקים בכלל, בנושאים מהותיים כמו מקומן של נשים, מקומה של העבדות, הערך של חיי אדם, מקומם של בעלי חיים, היחס לאוכלוסייה המקומית באזורים שנכבשו על ידי מעצמות, ניצול משאבי טבע ועוד ועוד. יש לכל זה משמעות גדולה גם בהקשר לחקר המקרא וחקר ההיסטוריה המקראית. האם נשפוט את יחסו של המקרא לנשים, לתופעת העבדות, להומוסקסואליות או להקרבת בעלי חיים? על רקע עמדות שמקובלות על חלקים גדולים בעולם המערבי היום, או שנשכיל להבין ולנתח את העמדות שמחברי הטקסטים המקראיים על רקע התרבות והמציאות של המזרח הקדום של זמנם. מבחינתי, חשוב להדגיש את ההבדל בין העובדות לבין ההיסטוריה, שהיא תמיד הסיפור שמספר ההיסטוריון עם הקדום ועם המודרני, והגרסה שלו לא לאירועים. בהקשר זה, תמיד חשוב לדעת את מקורותיו של ההיסטוריון. האם אלה מקורות ראשונים ומשניים? את מטרת הכתיבה שלו, וגם את קהל היעד שאליו הוא ייעד את התיאור ההיסטורי שלו. יוספוס פלאביוס, למשל, היה עד ראייה לאירועי המרד הגדול, אבל הוא כתב את גרסתו ותיאוריו כאשר היה בן חסות רומי, ויעד את התיאור שלו לקהל ברומא. בזכותו, אנחנו יודעים הרבה על המרד הזה, אבל האם התמונה שהוא מתאר בהכרח מדויקת? מצד שני, אין לנו את יוספוס לתיאור של מרד בר כוכבא, ולכן האירועים של השנים הללו, הסוערות הללו, נותר, האירועים הללו נותרו כמעט בלתי ידועים. בהמשך לכך, ברור לנו שהיסטוריון יהודי חילוני, לא יתאר את ההיסטוריה המודרנית של מדינת ישראל כמו היסטוריון יהודי חרדי למשל, או אה, התיאורים של היסטוריון פלסטיני יהיו שונים בדגשים ובפרשנות ואולי גם בעובדות שהוא יבחר להדגיש ולבסס את התיאור ההיסטורי שלו. גם בנושא שלנו, הנושא הראשון שאנסה לברר הוא מה היו מקורותיהם של מחברי ההיסטוריה המקראית, על מה הם ביססו את התיאורים שלהם ועד כמה המקורות שלהם מדויקים. ומאפשרים לנו לשחזר על בסיס התיאורים הללו מציאות היסטורית מהימנה, גם כשמדובר על העבר הרחוק מאוד, מאות שנים לפני זמן חיבורם של הטקסטים הללו. בשלב השני, אבקש לברר את מטרת הכתיבה של המחברים המקראיים ואת, ואת קהל היעד שאליו הם ייעדו את התיאורים ההיסטוריים הללו. הרי הם, הם הרי חיברו את הדברים לקהל מוגדר של אנשים, שכמו שנגדיר בהמשך, היו, כמוהם, בני העילית הירושלמית. גם קהל הקוראים שלהם ידע את ההיסטוריה שהם ידעו, והמחברים של התיאורים המקראיים לא היו יכולים לשנות את המציאות ההיסטורית שהייתה ידועה להם ולבני דורם, לטוב ולרע. הם היו יכולים להדגיש דברים, להתעלם מדברים, להסביר דברים, אבל לא לשנות את ההיסטוריה הידועה, בלי קשר לשאלה אם זו היסטוריה מדויקת, שאכן מבטאת את מה שבאמת היה. על רקע זה חשוב גם להכיר את המונח היסטוריוגרפיה. שאותו אני עוד אזכיר הרבה פעמים בהמשך. מונח זה מורכב משתי מילים יווניות, שמשמעותן היא כתיבת ההיסטוריה. והכוונה היא למחקר של הדרך שבה מתארים היסטוריונים את ההיסטוריה. אילו מקורות הם בוחרים או מעדיפים, ואילו מקורות הם מחליטים לשים בצד, להתעלם מהם, או לשים אותם בעדיפות נמוכה. בהמשך אטען שהמחברים המקראיים של התיאורים המקראיים, היו היסטוריוגרפיים. ועיקר העניין שלי הוא בבחינת מה שהם בחרו לתאר ומה שהם הדגישו בתיאורים שלהם לצד מה שהם בחרו להשמיט או להדגיש פחות. ההיסטוריוגרפיה המקראית תעמוד במרכזו של הדיון שנפתח בהמשך הדרך, ולכן אבקש להמשיך מכאן לבחינת ייחודה של ההיסטוריוגרפיה המקראית ולהסבר על המתודות המקובלות למחקר שלה. בעולם ההיסטורי, נוהגים להתחיל את ההיסטוריה במובנה הקלאסי בתקופה ההלניסטית, עת פעלו ההיסטוריונים הראשונים שתיארו את ההיסטוריה של ימיהם. החוג להיסטוריה כללית במרבית האוניברסיטאות בעולם מתחיל את המחקר וההוראה בתקופות הקלאסיות. על רקע זה ברור מדוע ההיסטוריה של תקופת המקרא לא שייכת לדיסציפלינות ההיסטוריות, וברוב העולם היא נחקרת או בפקולטות לתיאולוגיה. או במכוני מחקר לתולדות המזרח הקדום, וזאת בהתאם לדגש של החוקרים על המקור העיקרי שבו, שהם, שבו הם עוסקים. מגמה או חוג לתולדות ישראל הקדום מיוחדת לאוניברסיטת תל אביב, וזהו מרכז יוצא דופן בייחוד שלו, בשיטה המחקרית שהוא מפעיל ובדרכי ההוראה והמחקר שיש בו. אני אסביר. ההיסטוריה המקראית, או ההיסטוריוגרפיה המקראית, היא לא דיסציפלינה היסטורית רגילה. היא מבוססת בראש ובראשונה על הספרות המקראית, ובעיקר על הספרות ההיסטוריוגרפית. אבל גם על ספרות הנבואה, השירה, הקינות. כל אלה הם לא מקורות היסטוריים. הם לא נכתבו כמקור היסטורי, ולא כוונו לתאר את המציאות ההיסטורית כמו שהיא. התיאורים הללו לא נועדו לשקף מציאות היסטורית, אלא להשתמש בהיסטוריה כפי שהייתה ידועה. בדורות שבהם היא נכתבה, כדי להעביר מסרים רעיוניים, דתיים ופוליטיים, של קבוצות מוגדרות. בזמנים מוגדרים ומתוך אידיאולוגיה מוגדרת. המחברים של התיאורים המקראיים אף פעם לא התיימרו לשקף מציאות היסטורית. הם לא ניסו להיות היסטוריונים. גם הקוראים שלהם לא חשבו שהם קוראים היסטוריה נקייה. כפי שכבר הסברנו, זוהי למעשה פרשנות של ההיסטוריה הידועה לכותבים וגם לקהל היעד שלהם. שנכתבה כדי להעביר מסרים בהווה של זמן הכתיבה לקהל הקוראים שעמד לנגד עיניהם של המחברים, וזאת במטרה להסביר להם מדוע הדברים קרו, איך הם יכולים ללמוד מההיסטוריה ובעיקר איך הם צריכים להתנהג היום. התיאורים הללו לא נכתבו עבורנו או עבור כל קהל אחר רחוק בזמן או במקום מהמחברים ושלא היה נוכח מול עיניהם של המחברים. לא ידע את מה שהמחברים ידעו, ועל רקע זה לא הבין את מה שאותו קהל יעד באותו זמן של כתיבת הדברים, הבין כמובן מאליו. קוראים במועד מאוחר יותר מזמן חיבורם של הדברים, שלא הכירו את המציאות ההיסטורית, כפי שהכירו המחברים והקוראים בפרק הזמן המקורי שבו הדברים נכתבו. כבר התרחקו מהדרך שבה הדברים היו אמורים להיות מובנים לאותו קהל יעד. ולמרות זאת, זהו המקור היחיד שמתאר את עם ישראל, מאז בריאת העולם ועד לחורבן הבית הראשון, ימי שיבת ציון וראשית, או חלקים מסוימים מראשית ימי הבית השני. מהם מה המאפיינים של הטקסט המקראי ומהן הבעיות שיש איתו כמקור היסטורי? הסיפור המקראי על תולדותיה של ממלכת יהודה, כפי שסופר בספרי שמואל ומלכים, מתאר את נקודת המבט של האליטה הירושלמית. וכמו שאמרנו כבר, את מה שהיא ידעה, את מה שהיא רצתה לספר, את מה ששירת את האינטרסים שלה. מקורות בכתב ובעל פי, חלקם קדומים מאוד, כאלה שמשקפים את העבר שלפני הקמת המלוכה, וחלקם כאלה שנוצרו תוך כדי מאות שנות קיומן של ממלכות ישראל ויהודה, הגיעו לסופרים הירושלמים בתהליכים שחלקם נסתרים מן העין. חלק מהמקורות הללו הגיע ככל הנראה בצורתם המקורית, כסיפורים בעל פה, או על גבי מגילות כתובות, כשירות עתיקות, תפילות עתיקות שהייתה להן חשיבות גדולה, כנבואות שנרשמו מפיהם של נביאים שונים, שהיו ידועים בממלכות ישראל ויהודה, בעיקר ממלכת ישראל, או יוחסו לנביאים הללו, כסיפורים מגובשים. חלקם סיפורים שסבבו את קורותיהם של נביאים, חלקם סיפורים על מלחמות או על אירועים ניסיים, או על קרבות מכריעים או על אירועים אחרים בקורות העם והארץ. חלק מהמקורות הללו הגיע ליהודה לאחר שהם כבר גובשו ונערכו, כמו למשל מה שאנחנו קוראים לו ספר המושיעים, שכלל סיפורי גבורה קדומים של מושיעים שפעלו בשטחיה של ממלכת הצפון וממלכת ישראל עוד לפני הקמתה, ושעיבוד מאוחר שלו על ידי ההיסטוריגרף המקראי היווה את הבסיס. לספר שופטים. חוקרים רבים מסכימים על כך שכל המקורות הללו גובשו לראשונה לכדי יצירה היסטוריוגרפית מקיפה בשלהי ימי הבית הראשון, ככל הנראה בימיו של יאשיהו מלך יהודה, ולאחר הרפורמה הפולחנית שנערכה ביהודה בפרק הזמן הזה, סביב שנת 622 לפני הספירה. יצירה זו שרתה את האינטרסים הפוליטיים, הפולחניים והכלכליים של האליטה הירושלמית, ואת הרעיונות הדתיים שרווחו באותו פרק זמן בבירת הממלכה. היא כללה את המקורות שהיו בספריית המקדש בירושלים באותו פרק זמן, חלקם כאמור גם מקורות שהגיעו מממלכת ישראל הצפונית לאחר שזו חרבה כמאה שנה קודם לכן, וחלקם מקורות שנכתבו בממלכת יהודה הקטנה. שולבו במקורות ספרותיים שונים ומגוונים, וכן גם רשימות מנהל שונות, שכללו גם את רשימת המלכים ביהודה, את שנות מלכותם, את השם של אימא שלהם, וזה גם היה השלד הכרונולוגי של החיבור כולו, והדרך שבה חושב לאחור זמנם של אירועים שונים, וחושבו גם הסינכרוניזמים, תיאום הזמנים עם המלכים שמלכו בישראל. אפשר שאם היצירה ההיסטורית הזו הייתה נכתבת 100 ו-200 שנה קודם לכן, היא הייתה נכתבת והייתה נערכת בצורה שונה, לא רק מבחינת המקורות ששולבו בה, אלא גם מבחינת הדרך שבה עוצבה ההיסטוריה והועברו הרעיונות העיקריים שבעבורם נכתב התיאור. המסקנה בפרק הזה היא שהתיאור ההיסטורי הזה, שמשוקע כיום ברובד הקדום שהניח את התשתית לספרים יהושע, שופטים, שמואל ומלכים, יועד לבני הדור שבעבורו הוא חובר. עם זאת, מקובל היום להניח שהרובד הקדום הזה כלל רק חלק מצומצם מהספרים, מהטקסט של הספרים הללו, שמוכר לנו כיום, ושרוב הטקסט של הספרים הללו נכתב בשלבים שונים של תוספות ועריכות מאוחר יותר לשלהי ימי הבית הראשון, כולל במהלך ימי שיבת ציון ואפילו בתקופה ההלניסטית הקדומה. התיאור ההיסטורי הזה נועד להעביר את המסר האידיאולוגי לבני אותו דור, ובעיקר לאליטה הירושלמית, של פרקי הזמן השונים שבהם הדברים נכתבו. היה זה טקסט שנכתב על ידי אותה אליטה, בעבור אותה אליטה, על בסיס המקורות ועל בסיס ההיסטוריה שהייתה ידועה לכותבים ולקוראים באותו פרק זמן. ההיסטוריונים שחיברו את היצירה ההיסטוריוגרפית הקדומה הזו, היצירה הראשונה והקדומה ביותר שנכתבה ביהודה כיצירה מקיפה וכוללת, והחיבור הקדום ביותר שנמצא במקרא, כפי שהוא קיים היום בידינו, שיקפו בו את השקפת עולמם, לא כדי לספר מה הייתה ההיסטוריה של יהודה או של ישראל ויהודה, אלא כדי להסביר את השתלשלות ההיסט, ההיסטוריה ואת המצב והסיבה לכך שיהודה וירושלים נמצאים במקום שבו הם נמצאים באותו פרק זמן. זהו טקסט היסטוריוגרפי שנועד להסביר את ההיסטוריה, ולא ספרות היסטורית שנועדה לספר את מה שהיה. ככה צריך לקרוא אותו וככה צריך להבין אותו. מתי נכתב התיאור ההיסטוריוגרפי הזה ומה היו המקורות שלו? מהם הרעיונות המנחים בכתיבה של ההיסטוריוגרפיה המקראית? על זה נדבר בפרקים הבאים. תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב.